מכתב תפקוף צדיק וב. חיים ושלום, ברכה והצלחה ירדפו אל אהובי אחי היקר הבחור הנחמד. מכתבך הקצר זה כמה ימים קיבלתי, ולא לי הפנאי להשיבך מעוצם ריבוי תרדותיי ברוחניות ובגשמיות. פרטיות, להשיב אל החברים היקרים מאנשי שלומנו, המריצים אל האגרותיהם ומבקשים תשובה. אחי היקר, חזק ואמץ מאוד מאוד, יהיה איך שיהיה. אל תיפול בדעתך משום דבר שבעולם. עיקר מגמתך יהיה תמיד רק לברוח אל המתברך, ולפרש כל שיחתך וכל מה שעובר עליך ברוחניות ובגשמיות. לפניו יתברך, כאשר ידבר איש עם רעהו. אין תברח תמיד אל התורה הקדושה שיעון כסדרן. גמרא, שולחן ערוך, משנה יוד, כאשר דיברנו. אל תסתכל לאחוריך הכלל. אף שאתה שוכח, תעשה בכל שעה ושעה התחלה חדשה. על כל פנים משעה זו אני רוצה להיות איש כשר ולהיות בשמחם. ולקדש ולתאר את השבעה נרות, העיניים, האוזניים, החותם והפה, ולהתמיד בתורה ובתפילה. נדעשה בכל שעה ממש התחלה חדשה. תחשוב בדעתך כי אין לך רק השעה הזו. על כן תראה שהשעה הזו לא תלך לריק. או שתעסוק בתורה בשעה זו, או שתעסוק בתפילה בשעה זו, או צדקה, או איזה מצווה, או בכיסופים טובים. על כל פנים בכל שעה תדע שאין לך כי אם זאת השעה. הכן תראה לעשות איזה טוב בזה השם, איזה דיבור טוב או איזה לימוד. זה שאמרו חז"ל, אין לך אדם שאין לו שעה. כי על פי רוב האדם דוחה משעה לשעה, ואומר ביום השני או בשעה השנייה אתחיל להיות איש כשר. בעיקר עוברים עליו הימים והשעות ולא כלום. הכן עיקר העצה לשמור את השעות, לחטוא בזמן איזה טוב, אף שרוב השעה תלך לריק חזה שלום על כל פנים, יכתוב איזה טוב, על ידי שירגיל עצמו כך, אז בסוף היום יהיה לו חשבון גדול של תורה ומצוות ומעשים טובים. בימים שלו יהיו שלמים, בבחינת ואברהם זקן בא בימים, פרשו בזוהר הקדוש, שבא עם ימיו, היינו שהייתה לו שלמות הימים, כי מנה וספר כל יום וכל שעה, עד שזכר להתעלות ולבוא להגיע אל מדרגתו. כמסופר אשר, תלמידי המוהרנת ז"ל שאלו אותו פעם, למה קרא את שם ספר התולדות שלו ימי נתן? ושם ספר התולדות של רבנו ז"ל חיי מוהר"ן. השיב כי רבנו ז"ל זכה לחיות בכל פעם חיים חדשים בהשגות נוראות ונפלאות של התורה הקדושה. על כן לסיפורי חייו הקדושים נאה באמת לייחס את השם חיי. אבל אני כל חוכמתי ובינתי ודעתי הן רק מרבנו ז"ל. ועל ידו זכיתי לשמור ולקדש ימי ושעותיי, לחיות בהם ימים טובים וקדושים בעבודת השם יתברך, על כן השם ימי נאה ויפה לייחס להם. דבר זה נודע לכל מכיריו אשר הכירו, שמיום התקרבותו לרבנו ז"ל, היה שומר את כל שעותיו ורגע בכל מיני שימור, והיה אוחז תמיד המורה שעון לנגד עיניו, למען לא ילך שום רגע מימי חייו לאיבוד חזה שלום. שגם בנסיעתו וישיבתו על העגלה למד הרבה והתפלל. שום דבר לא בלבל אותו, כי הוא עלה הרבה דרך זו לחשוב על כל שעה ושעה, שהשעה הזאת עוד לא הייתה לו וכבר לא תהיה. הגן הזדרז מאוד בכל שעה לקנות חיי עולם, אשרי הזוכה ללכת בדרך זו וטוב לו כל הימים. הם בעלים לתרופה מכתב אחרון שכתב מוהרנת ז"ל שני שבועות קודם הסתלקותו לבנו רבי יצחק ז"ל, שלח לו את השעון שנתקלקל לו, שמסירנו לתיקון. זה לשון באמצע דבריו, אני מזהיר שיבלה היום איזה שעות. יעמוד על השען השעון, שיגמור תיקון השעון היום. כי ידעתם כמה מוכח לי השעון בכל שעה. מכל זה רואים איך הייתה חשובה אצלו כל שעה ושעה. וזה זכה למה שזכה. על כן כשזוכה, ללכת בדרך זו, עכשיו תמיד כאילו אין לו, רק זו השעה. אז תמיד תהיה שעותה מלאות בתשובה, במצוות ומעשים טובים. ידעו מה שאמרו חז"ל, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים. בעולם הזה מכל רחיי העולם הבא. לכן אמר רבנו הקדוש, יש קונה עולמו בשעה אחת. היינו, בשעה אחת יכול לחטוף טוב הרבה, עד זה יתקן כל מה שפגם ושיחט. אבל גם בהנהגה הזאת צריך להשכיל היטב להיות מבין דבר בתוך דבר. באופן שלא יפילו שום דבר ושום עניין שבעולם.
כי לפעמים על ידי תוקף זהירותו יכול ליפול לגמרי, רחמן ליצלן. כמו שאמרו חז"ל, ברכות צמר דלת, כל הדוחק את השעה, שעה דוחקתו. ירצה לחטוף, ועל ידי זה מאומה לא יישא חס ושלום, בעמלו. כן, צריך להשכיל על דבר זה מאוד מאוד, להיות נדחה בפני השעה. ואף על פי כן, נראה לשמור את השעה, ולא תעבור לו לריק. אבל אין זאת היתה, כי אי אפשר לפרשו על פני הכתב. קצת עם מאמר אחד, הוא ראה בילקות שמות. זה לשונו. כתיב לך עמי בו בחדריך. בשעה שאתה רואה שהשעה חצופה, לא תעמוד כנגדה, אלא תן לה מקום, הסתכלו בי כביכול. כשראיתי השעה חצופה בעוונותיכם, נתתי לה מקום שנאמר, השיב אחור ימינו. כל מי שעומד כנגד השעה נופל בידה. כל מי שנותן מקום לשעה, השעה נופלת בידו. אברהם נתן מקום לשעה, הוא בער בפני נמרוד, נפלה בידו. יצחק נתן מקום לשעה, ונפלה בידו, שנאמר, ואבימלך הלך אליו מגרר. יעקב נתן מקום לשעה, שנאמר, ויברח יעקב שדה ארם. ונפלה השעה בידו, שנאמר, ויקח עשיו את נשיו. משה נתן מקום לשעה, שנאמר, ויברח מפני פרעה. חזרה השעה ונפלה בידו, שנאמר, גם האיש משה גדול מאוד, בעיני עבדי פרעה. דוד נתן מקום לשעה, שנאמר, ויברח דוד מניות. חזרה השעה ונפלה בידו ואמר לו שאול, ידעתי כי מלוך תמלוך. והנה המאמר הזה הוא יסוד גדול בחיים, בין ברוחני, בין בגשמי. כי הנה על פי רוב האדם רוצה להוציא בשלמות מהכוח אל הפועל את עניינו ורצונו. תכף ומיד, כן, בשביל זה עובר עליו מה שעובר. כי הוא דוחק את השעה, אבל אם נותן מקום לשעה, הוא מחכה ומקווה אליו ידברה ואינו דוחק את השעה, הסוג הסוב השעד נופלת בידו. זה מתנהג יפה מאוד, אין שנקודתו יוצאת ממילא לאור. מציין לי שתחקוק בדעתך היטב היטב עניין זה בגשמיות וברוחניות. בגשמיות שאתה צריך איזה דבר ראה לבקש רק ממנו יתברך, ברחמים ובתחנונים, וחכה, חכה אחי, בסבלנות גדולה. אז תו הסוג הסוב תקבלנו. כן, ברוחניות, כשאתה רוצה לזכות לאיזו מדרגה או קדושה, או שאתה רוצה לצאת ממקום שנפלת בו, אל תדחוק את השעה לומר שמוכר בשעה זו די קל לפרוח תכף ומיד בקדושה. וכשרואה שאינו עולה בידו, הרי הוא נשבר לגמרי. לא כן, אחי. צריכים לתת מקום לשעה. צריך לחכות, כי הבא לתאם מסעין לו, אומרים לו המתן, שזהו עיקר התשובה. היום בליקוטי מוהר"ן חלקה לסימן ו', אז די כי יזכה שהשעה תיפול בידו ודוק מאוד, כי הוא נצרך מאוד בחיי יום יום. הנה חכמינו גזל הביאו לדוגמה את האבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה ודוד, כי ידוע אשר האבות גילו ופרסמו את האמונה הקדושה בעולם. משה גילה ופרסם את התורה בעולם, ודוד גילה ופרסם את התפילה בעולם. רואים בחוש כי די כי עליהם עבר מה שעבר, והסנגדים שעמדו עליהם בכל פעם. ומה עשו? לא עמדו נגד הסונים, רק ברחו מהם, כי אין שאמר רבנו זל לקוטם מוח חלקה לסימן רשעין זין, שיש מחלוקת על אדם, אין להעמיד עצמו כנגד הסונים. לומר כמו שעושה לי, כן נעשה לו כנגדו. שזה נקרא לתת מקום לשעה. אמרו חזל ברוחות זין, רשע שהשעה משחקת לו, אל תתגרה בו. אז די כי יזכה לראות סוף כל סוף מפלה מסוניו, והשעה תיפול בידו. דבר זהו ידיעה וגילוי נפלא לאלו אשר חוגרים אותנם לגלות לפרסם אלוקותו יתבהר בעולם ואת הצדיק האמת. עומד עליהם מישהו עומד הסמכמם בחיליותה בכמה מיני התלבשות. עצתו שידום וישתוק, לא יצא לריב עם מחרפו ומבזו. ייתן מקום לשעה, שיהיה נדמה להם שהם מנצחים. בין כך ימשיכו בדרכם הקדושה ויפרסמו יותר ויותר אלוקותו יתברך, ואז די כך תיפול השעה בידם, תהיה מפלה גדולה לסונים. יקלמו ויבושו לנצח, חכמן ליצן, על מי חלקו ועל מה חלקו. הכן טוב מאוד לברוע מכל מיני מחלוקת וסכסוכים. אבל בשביל נדמה שהאמת עם החולקים, צריכים לדעת כי המחלוקת היא מהסמך מהם. על כן, מי שרוצה לברוח מהסמך מהם, יברח ממחלוקת, יהיה איך שיהיה. כי כל אלו החולקים הם ניצוצי כוח ועדתו. ובוודאי יהיה להם סוף כמו שסופו של כוח ועדתו, שהארץ היא הגשמיות, תבלעם חיים רחמן ליצלן.
האם בליקוטי מוהר"ן, חלק א' סימן כ"ג, מישהו בעל מחלוקת, נופל לתאוות ממון, ימיו קלים ברדיפה אחר המותרות. מאמרו חז"ל, אין דבר טוב ואין שלום יוצא בתוך מריבה, עיין שם. על כן, בני חמדת לבבי, ברח לך מכל מיני מחלוקת וחולקים, תן מקום לשעם, שתוק שתוק, ועד השעה תיפול בידך. תהיה להם מפלה, אמרו חז"ל, אוהב את השלום ושנא המחלוקת. אמרו בית שיש בו מחלוקת, סופו להיחרב. מחלוקת בבית הכנסת, סופה להתגזר. אמנם, שכואב מאוד מאוד הלב שקמים בכל פעם הזה פנים בבית הכנסת, מה נעשה? האחר לתת מקום לשעה, ועד השעה תיפול בידינו. כבר היה לעולמים דברים אלו. מהעבר על מוהרנזל שהיו לו סונים מבחוץ וגם מבפנים, היה רגיל לומר שהמאסונים שמבפנים כואב לו יותר, ואמר שהם מחריבים יותר מהסונים שבחוץ. עבר על המשאר כידוע סיפורים רבים, רבי שמואל אייזיק זל צעק עליו, שהוא מקל ביותר על החוטים והרחוקים. רבי יצחק זל צעק עליו, למה אתם מגדילים יותר מדי את רבנו זל, אשר בזה גרמתם מחלוקת עלינו? אין כל זה בקונטרס, ססון ושמחה, אות י' א', ששם כתוב וחום, וזהו המילוי. שמה שכתב שם, ובאוזני שמעתי מאבי, הרני כפרת משכבו ששמע ממוהרנזל שרצה וחום, כוונה שרצה רבי יצחק הנעל להחרימו רחמן ליצלן. ואם כי אני הולך רכיל ומגלה סוד, אבל מי יודע כמה תתערר גלותנו. והבעל דבר עושה פרצות ומחלוקת פירודים. על כן, ההכרח לגלות כי כבר היה לעולמים דבר זה, שבכל דור, מי שעסק ביותר להפיץ בעיונות החוכמה חוצה, עבר עליו מה שעבר, כן היה אחר כך, על תלמידו רבי נחמן טולשינר זל, שעברו עליו מרורות מרבי סנדר זל וחבריו. כן אחר כך על בנו רבי אברהם זל שחלקו עליו, כן רבי אברהם שטרנץ זל חלקום, והצדיקים האלו מה עשו? נתנו מקום לשעה שלא ענו לרודפיהם ולמחרפיהם דבר, רק ברחו מהם. על כן זכו שהשעה נפלה בידם, כי מכל אלו החולקים לא נשאר שום זכר, ומהצדיקים האלו נשאר זכר ושם טוב. ישירו תלמידים יקרים, על כן חמדת לבבי ברח לך מכל מיני מריבות ומחלוקת, רק עסוק בתורה ובתפילה בתמימות ופשיטות גמורה, ויותר יותר רגיל להתבודד עמו יתברך, לספר לפעמים יתברך כל מה שעובר עליך בפרטי פרטיות, ולבקש הרבה שאל יתה אותך יצריך כאילו מצווה לחלוק זה על זה או על זה. עד רב ברך לך ממידות כאלו, כי סופם של בעלי מחלוקת רב אמר עוד מזה העולם, כל שכם היה שם בעולם העליון. רואים שאלו אנשי שלומנו העיקרים, שאינם מתאים עצמם, הם חוטפים בכל יום טוב הרבה מאוד, אשריהם ואשר חלקם. יחלקנו עמהם לנצח, הדורש שלומך.